היום נעסוק בדבר שבדרך כלל הייתי מעדיף לא לעסוק בו. לא לעסוק. לא לעסוק בו, אבל היות שאני הייתי פעם בנחל החרדי, ושם היינו חלק מהצבא, היינו צריכים גם להסביר להם את כל מה שקורה בעולם. אז היום אנחנו נתחיל לעסוק בדברים כאלה שכבר עסקתי בזה בגללם, אז כבר אני כבר, יש לי מהחומר למחשבה, ואני חושב שזה לא יפריע לנו אם כולנו נחשוב יחד. נתחיל ביום הזיכרון. בכל שנה, בערב יום העצמאות, מקיימים יום זיכרון לחיילי צה"ל שנהרגו במערכות ישראל. למה צריך את זה? נזכור את זכותם של אלו שהקימו במסירות נפשם את המדינה, וכן את אלו שמסרו את נפשם לקיימה, כי בכל השנים עומדים עלינו לכלותינו. לא רק אלה שהקימו את המדינה צריך לזכור אותם, אלא גם מי ששומרים עלינו כל הזמן שהקדוש ברוך הוא משתמש איתם יד אדם. ושלוחה במוסרי, הקדוש ברוך הוא מצילנו ידם, אבל השלוחים שלו הם החיילים. אנחנו צריכים גם לזכור את החיילים. לא רק את הקדוש ברוך הוא, אלא גם את החיילים. זה השלוחים. למה? מצד אחד, יום זה הוא אבל לאומי, אבל הוא משלים את היום החגיגי שצמוד מיד אחריו. אומות העולם לא מבינים את זה, איך אפשר לחבר שני דברים ביחד? כך קראתי, שאומות העולם שואלים איך זה אצלנו, פתאום אבל, פתאום חג. אבל באמת עם ישראל שונה מיתר עמים גם בזה. למשל, בבית השני, לזכר הניסים, איך קוראים למגילה? מגילת תענית ולא מגילת חג. מגילת חגים קוראים לו מגילת תענית. והגמרא מוסיפה. מי כתב את מגילת תענית? חנניה מגרון וחזקיהו וסיעתו שהם מחברים את הצרות. אנחנו מדגישים את הצרות ולא רק את הישועות. עם ישראל הוא באמת שונה מכולם. אנחנו בפסח אמרנו עבדים מעין, ואנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא גם על עבדים ולא רק על החירות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה לו. ואכן, גם הרמב״ם וגם חיי האדם, כשנשא להם נס, הם קבעו לעצמם יום הודיה. איך הם חגגו את היום ההודיה? בתענית. באותו יום הם עשו תענית, ובמוצאי התענית עשו סעודת הודיה. אם כך, זה לא מפריע בכלל למושג הזה שאנחנו, יש לנו יום זיכרון. יתר על כן, יום הזיכרון שקודם עצמאות הוא יום הכרת תודה לאותם שמסרו נפשם, בזכותם הגיע עם ישראל ליום סיפרתנו זה, אז מילא זה הגיוני שצריך להרגיש תודה לקדוש ברוך הוא, ואז גם להכיר תודה לחיילים שמסרו נפש. עכשיו ככה, מה הגישה שלנו, של החרדים? יום הזיכרון הממלכתי טעון הרבה לימוד. למה? הוא עניין אצלנו ענייני הממלכתיות, אנחנו לא מתעניינים בזה. אנחנו, המדינה ואנחנו, זה למעשה שני מישורים. אנחנו לא נפגשים כל כך בהשקפה. אנחנו רואים במדינה כיצור מלאכותי, לא, כיוון שהוא לא נהוג על פי התורה, אז אנחנו בדרך כלל מתעלמים מכל הדברים האלה. לא יום עצמאות, יום הזיכרון, לא יום השואה, כל הדברים האלה לא קיימים אצלנו. פשוט אנחנו עוברים לסדר היום. אבל בכל זאת צריך, אנחנו נמצאים בתוך השלטון, ואמרתי שאנחנו כבר היינו, בנחל חרדי הייתי כבר מדבר תמיד בימים האלה, לפני החיילים הייתי צריך לדבר, אז זה כבר חייב אותי לחשוב. הדבר ראשון, היה לי שאלה, מה זה יום זיכרון? יום זיכרון זה יורצייט. ביום שאדם נפטר צריכים להדליק נרות ולהגיד קדיש ולראות משניות לעילוי נשמתו, אבל מה זה שייך פתאום לעשות יום זיכרון? עד שחשבתי אולי בכל זאת יש איזה טעם, כי אנחנו בכל חג עושים נזכור. רואים שלא רק ביום הזיכרון, אפשר לעשות יום זיכרון כללי לכולם, כמו שיש לנו נזכור בחגים. אז אם יש נזכור בחגים, אז אפשר גם לעשות יום זיכרון כללי. כי בהתחלה היה לי פלא קצת, מה זה יום זיכרון לכולם? אני צריך ליורצת, זה לא יורצת. אבל אחר כך חשבתי, הרי גם בחגים זה ככה, זה לא יורצת. אנחנו בכל זאת אומרים לאיסקור. אז זה מה שחשבתי, שהאיסקור, זאת אומרת, נזכור את זכותם של אלו שהביאו לנו את מתנת הבורא לעצמאות בארץ. לפי זה יש מקום להגיד, לעשות דברים ליום זה, גם לנו. אנחנו רק עושים, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, צריך להכיר תודה לקדוש ברוך הוא, להדליק נרות, ללמוד נשמת החיילים שמתו להצלת האומה,
ויש חיוב הכרת הטוב לחיילים האלה, ועוד יותר. מי שמסר נפש, הוא זוכה במדרגה גבוהה בשמיים. הגמרא מספרת במסכת בבת לקח. יוסף בנו של רבי שועה מת מוות קליני. נשמתו עלתה למורמים וראתה מה שמתרחש בעולם הנשמות, וחזר לתחייה. שאל אותו אביו, מה ראית שם? הוא פירט כמה דברים, ובסוף אמר, הרוגי המלכות שהם הרוגי לוד, אין אדם יכול לעמוד במחיצתם. מי זה? כתב רש"י. הרוגי מלכות ותו לא. כלומר, דבר זה למדו היה בהם שנהרגו על קדוש השם. מה זה? הרוגי לוד, שהרגם טריאנוס הרשע בלודקיה, על ידי גזירה שנגזרה על ישראל להשמיד, על שרצו להרוג את כל עם ישראל. למה? נמצאה מלך הרוגה, חשדו ביהודים, שהם עשו את זה, באו הם ואמרו, רצו להרוג את כל היהודים. באו שני האחים הללו, אמרו, מה אתם רוצים? אנחנו הרגנו אותם. הם לא עשו את זה בכלל, רק הם רצו להציל את הציבור, באו ואמרו והרגו אותם. על זה אומרים בגמרא שאף אחד לא יכול לעמוד בזה, אבל במחיצה הכי גבוהה. יוצא. מישהו כבר אמר, אתה רוצה ללכת לקברי צדיקים, לך להר הרצל. למה? הגמרא אפילו אומרת, אני כאן חסר לי פה קטע שאני הבאתי, כתוב אפילו אם אולי זה נמצא בהמשך, אפילו מי שלא שומר תורה מצוות, ברגע שהוא נהרג, הוא נקרא חסיד. במיוחד הרמב"ם אומר שכל יהודי שנהרג בגלל שהוא יהודי זה קידוש השם. לא ידע למקור של הרמב"ם, אבל ככה מקובל בפי האומה, שהרמב"ם אמר שכל יהודי שהרג אותו בגלל שהוא יהודי, אז זה נקרא קידוש השם, כי מי שנלחם נגד היהודים זה נלחם נגד הקדוש ברוך הוא. חיוב הכרת הטוב הוא לא רק לחיילים יהודים שמסרו את נפשם לטובת יהודים, אלא גם לחיילים נוכרים שנהרגו בקרבות לטובת היהודים. למה? איפה אני רואה את זה? התורה ציוותה לא תתאם מצרי. כי גר היית בארצו, מצרים הרגו אותנו, זרקו אותנו לים, אבל בכל זאת נהננו מהם, יש חיוב הכרת הטוב. כל שכן לחיילים שנהרגו בשבילנו, הדרוזים והאלה שנהרגו. משה אמר לקדוש ברוך הוא שמבלי רשות יתרו הוא לא יכול לחזור למצרים להציל את ישראל. למה? כי הוא חייב להכרת הטוב. שיתרו פתח לפניו בביתו, והיה זה יתרו לפני שהתגייר. אני אביא עוד כמה דוגמאות על גויים שהצילו יהודים שזכו לעולם הבא. הגמרא מספרת במסכת תענית, פעם נגזרה גזרה על ידי השלטונות הרומיים בארץ להרוג את רבה גמליאל. אחד מאנשי השלטון הגיע בסתר רבה גמליאל ושאל אותו, אם הוא יבטל את הגזרה, האם מובטח לעולם הבא? רבה גמליאל הבטיח לו ונשבע על כך. הוא הלך והתאבד, ועל ידי כך הוא ביטל את הגזרה, כי הם נהגו שאם אחד מגוזרי הגזרה מת, סימן בידם שהגזרה רעה להם, ואז מבטלים אותה. יצתה בת קול ואמרה, אדון זה מזומן לחיי העולם הבא. עצם הדבר שהוא מסר את נפשו בשביל להציל את רבה גמליאל, הוא זכה לעולם הבא. עוד מסופר בגמרא על נוכרי בשם קטיע בר שלום, שנהרג כדי לבטל גזירה מעם ישראל. חכמים הצטערו עליו שנהרג כגוי. אמנם חכמים הצטערו שנהרג כגוי, אז אשתו הראה להם סמרטוט מלא דם שעשה ברית מילה לעצמו. מכאן יש קצת בעיה בשבילי. מכאן משמע ששכרו של גוי הוא פחות משל ישראל, אבל אני לא בטוח שהכוונה, כי אם הוא מסר נפש, אז הוא מסר נפש, מה ההבדל בין יהודי לגוי? שניהם עשו אותו דבר. רק מי שזוכה להתקשר יותר לגושה מעלתו גדולה, כי האמת היא, לא יודע מה הרוויחה, מה הוא הרוויח בזה שעשה ברית מילה, הוא לא גר. בלי בית דין, בלי טבילה, זה לא גירות. אלא בכל זאת, עצם הדבר שעשה ברית לעצמו, זה מראה שהוא התקשר לעם ישראל, אז יש לו זכות יותר גדולה. זה מה שאני חושב ככה. אצל קצתון, בגמרא בעבודה זרה על קלצתון, אפילו לא התגייר כלום. היה ככה, אפילו רק הקל את האיסורים של רב חנניה בן תרדיון. אתה מכיר את הסיפור? שרפו את רב חנניה בן תרדיון, אבל שמו עליו ספוגים עם מים, כדי שיסבול יותר זמן, שלא ימות מיד. אמרו לו התלמידים, תפתח את הפה ותמות, וכבר אני לא יכול להרוג את עצמי. אבל קלצתון שאל אותו, אם אני ארבה את האש ואני אוריד לך את הספוגים, תזמין אותי, תביא אותי לעולם הבא, ואמר כן. הוא הוריד את זה ועשה את זה, והוא קפץ לתוך האש גם כן, כי הוא ידע שיסבול צרות יותר גדולות מהרומאים שהוא עשה מה שהוא עשה. ויצא בת קול ואמרה שקלצתון מזומן לחיי העולם הבא גם כן. רואים מכאן שגוי שעוזר ליהודים גם יש לו עולם הבא.
אז צריכים לדעת לכבד גם את הדרוזים שנהרגו, או הבדואים שנהרגו. אם נוחים כך, על אחת כמה וכמה יהודי שבסדר שולם מצלת יהודים, אפילו מי שלא היה שומר תורה ומצוות קודם לכן, אפילו, זה אפילו. למה? זה יש, תילים כתוב באינטט, נתנו בשר חסידיך לחייתו ארץ. כותב רש"י בשם הגמרא, הרי לא רשעים היו, אלא מי שקיבלו פורתם הם חסידים, וכך הוא אומר, ונקלה אחיך לעיניך, אחרי שקיבל את העונש, כיוון שלקה אחיך הוא, אחרי שקיבל את העונש שלו, מי שנהרג, שלא, אפילו מי שנהרג, שלא עסק בהצלת יהודים, כיוון שנהרג בגלל היותו יהודי, מקובל בשם הרמב״ם שנחשב כנהרג בקידוש השם. למה? מה ההיגיון בדבר? כי כל מי שפוגע ביהודי זה נקרא שפוגע בקדוש ברוך הוא. אנחנו עמו של הקדוש ברוך הוא. וזה נקרא שהוא רוצה, איפה אנחנו רואים את זה? כתוב, קומה השם ויפוץ צבאיך ונסו ונצבניך. שואלים חז"ל, מי זה השונאים של הקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל, מי ששונא את עם ישראל זה נקרא שונא את הקדוש ברוך הוא. הוא לא מוכן לקבל את זה שאנחנו עמו של הקדוש ברוך הוא. ועוד אנחנו רוצים להוסיף, מסירות הנפש של החיילים בזכאי את האומה. למה? אנחנו רואים שארץ ישראל התקדשה, איך התקדשה? יהושע בן נון קידש את ארץ ישראל. במה קידש את ארץ ישראל? הגמרא אומרת במסכת קידושין בשני דברים. במלחמה ובחנוכה. זאת אומרת, מה זה המלחמה? למה המלחמה מקדשת? לדעתי זה הכוונה, מסירות נפש. מסירות הנפש של החיילים זיכתה את האומה כמו ש... כמו שהיה בקידוש יהושע את הארץ שהתקדשה את הכיבוש ובתוספת הרלוקה, וגם הייסורים מקשרים לארץ. כמו, זה תמיד ככה, זה כמו הורים שקשורים לבן יותר, לבן שצריך לטפל בו יותר מאשר לבן שפחות מטפלים בו. ייסורים תמיד מקשרים לאדם. לכן אמר רב שמואל בר יוחאי, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, כולם לא נתנם, אלא בייסורים. ואחד מהם זה ארץ ישראל. גם המשיח, רואים שצריך את ייסורים. צריך את גוג ומגוג. הגמרא אומרת אפילו יותר, אף שהיה חזקיה, חז"ל אומרים, חזקיה היה ראוי להיות משיח. אומרת הגמרא, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה במלך משיח, ואת סנחריב גוג ומגוג. מי צריך את גוג ומגוג? יש לי משיח, מה צריך את גוג ומגוג? חזקיה הוא צדיק, עשה את... שעם ישראל כולם יהיו תלמידי חכמים, כולם יהיו לומדי תורה, מי צריך את גוג ומגוג? רואים מכאן, אף שהיה חזקיה ראוי להיות משיח, היה צורך בסנחריב שיהיה גוג ומגוג, כי מלחמות וייסורים מזככים את האומה, ולכן קורבנות המלחמה יש להם זכויות מיוחדות. זה השקפה. עכשיו לנו, עצה, כיצד ננהג במנהגי היום? לנו, אנחנו החרדים, מה אנחנו צריכים לעשות באותו יום? מה אנחנו צריכים לעשות? כיצד לנו זה ראוי לנהוג באותו יום? א', יש צפירה, צריך לדעת מה אנחנו עושים בצפירה. עמידה בעת הצפירה. לנו יש תסכול מסוים עם העמידה הזאת. אמנם ביררתי, אצל הגויים אין דבר כזה. יש לנו כלל שאסור לעשות מה שהגוי עושה. שאמרתי שלגויים אין דבר כזה, צפירה של זיכרון. זה המצאה ישראלית, לא, וזה לא גוי. ממילא זה כבר מוריד הרבה מאוד מן הבעיה. אבל אף על פי כן, אנחנו לא רוצים להזדהות עם זה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? אסור לעמוד ברחוב באותו רגע. תעמוד ליד תחנת אוטובוס או ליד חלון ראווה, אל תלך. לא צריכים לעשות נגד מה שהציבור. לא צריכים להרגיז אף אחד. אסור לנו להיות באותו זמן ברחוב. מי שלא רוצה לעמוד, מצד אחד קשה לנו לעמוד, כי זה ההזדהות עם דבר שאנחנו לא, זה לא תורני, קשה לנו מאוד. היה לי בדיוק ככה קרה בצפירה, הייתי בדיוק באוטובוס, אז ניגשתי לדלת, הייתי צריך לעמוד בדיוק בתחנה. עמדתי כאילו אני כבר עומד לרדת באוטובוס. גם מצד אחד עמדתי, גם מצד אחד עמדתי בדלת. אז שלא ירגישי שאני עומד בשביל הצפירה, וגם לא ירגישי שאני לא עומד. אז ככה אני טוען שצריך לעשות. אסור לעשות ככה. כי
אין צורך, מצד האמת, באותו רגע כדאי להגיד פרק תהילים או ללמוד איזה משנה. ככה אנחנו בנחל חרדי ככה היינו עושים. כשהיה ספירה, אמרנו פרק תהילים. כך לימדנו אותם לעשות. עכשיו, סימת זרי פרחים על קברי החיילים. אנחנו לא עושים זרים. אבל עובדיה נמל כתב שלא צריך למחות באלה שעושים את זה. הוא טוען שזה לא נקרא שזה לא קשור לעבודה זרה, אם כי זה לא כל כך פשוט לי. אחד מהדברים של עבודה זרה היא הפרחים. אני לא יודע, היום לקשור את התרבות האירופאית לעבודה זרה אני לא בטוח. הגמרא מספרת שהיה, זאת אומרת, במסכת, לא בגמרא, אלא במסכת תענית. מגילת תענית כתוב שם שהיו שמים, היה צריך לשים ורדים בשביל עבודה זרה, לכבוד עבודה זרה. היה יום אחד בשנה שהיו צריכים להשתמש עם הפרחים לעבודה זרה. ועשו חג כשביטלו את זה. אז זאת אומרת, מכאן אני מבין שיש כן משמעות מסוימת של הפרחים עם עבודה זרה, קצת. אבל הפרחים שהיום שמים על הקברות, אני לא יודע אם יש איזה קשר לעבודה זרה בכלל. אני חושב, אני ניסיתי למצוא מה ההיגיון שבדבר, מה פתאום צמח אצלנו הזה, לשים פרחים על הקבר. אני חושב שאולי זה, דווקא הם לא יודעים מה שהם עושים, זה תת מודע. התפארת ישראל מסביר שהצמיחה באביב היא מלמדת אותנו על תחיית המתים. כאילו, הם שמים את הצמח על הקבר, כאילו זורים את האדם באדמה, ואחר כך בזמן התחייה הוא יקום מתחיל מחדש. כאילו הצמחים דווקא באים ללמד אותנו את סוד תחיית המתים. ברור לי שהגויים לא עוזרים מה שהם עושים. אבל אנחנו יודעים שנשמה של האדם רואה דברים שאדם לא יודע מה שהוא רואה. יש מושג שהגמרא אומרת, יהיו לו חזי, מה זה חזי? אם הוא לא יודע, אז הנשמה שלו יודעת. אולי מזה זה בא. טוב, זה מה שיש לי להגיד על יום הזיכרון. יש לך מה להעיר על כך, אז אני אעשה לך... לא, אז נעבור כעת יום העצמאות. זה יום הזיכרון היה. השנה יש לי הרבה מאוד מה להעיר. יש לי גמרא במסכת תענית. גמרא במסכת תענית היא משהו ממש מדהים אותי. חוני המעגל ישן 70 שנה, למה? הסתובב כל הזמן עם קושייה, איך אפשר לישון 70 שנה? שוב השם של הציון היינו כחולמים. עכשיו עוד כמה ימים יהיה לנו, עוד 26 יום, יהיה סוף ה-70 של השואה. אני אומר שזה הכוונה, אומר, 70 שנה אנחנו חולמים, אנחנו מבינים מה שקדוש ברוך הוא עשה פה, אנחנו הולכים ממש כאילו בתוך חלומות, כל מיני מורות היסטוריים הפנטסטיים היו. מהשואה עד תקומה, עד מדינת ישראל, הרי כל כך הרבה דברים דרמטיים היו, מה אנחנו שמים לב את זה? אנחנו יושנים, זה מה שהוא שאל את עצמו. מי אומר שזה ככה הכוונה? כי אחרת, שואלים המפרשים, המפרשים לא מקבלים את הסיפור כמעט שהוא, זה לא מסתדר להם. בשביל עשו לו כאלה ניסים, יש שם המון דברים קשים. אחד הדברים המעניינים שירושלמי אומר שהוא ישן מהבית הראשון עד הבית השני. מבחינה היסטורית זה לא מתאים, הוא לא היה באותה תקופה. אלא הוא כנראה, הירושלמי הוא התכוון לומר שהוא הוא שפט את התקופה ההיא. הרי גם הם לא הבינו את ארץ ישראל, אם אתה מכיר את הבעיה. היהודים בבית שלי לא באו, גם הם היו חולמים. הם לא הבינו את המשמעות. הם לא באו. עזרא היה צריך לסחוב אותם. ואני חושב שזה הירושלמי. הבבלי אומר, אני חושב שהבבלי מדבר עלינו, על החרוב. אומר שם שהחרוב נותן פירות אחרי 70 שנה. זה לא נכון. החרוב נותן פירות אחרי 8 שנים, 7-8 שנים. והחמור שהוא ראה שם, שהוליד הדרים הדרים, 70 שנה החמור לא מחכה שם. איפה הוא אכל? הם שואלים כולם פרשים, שזה נראה להם שזה רק מסרים, ולא עובדות היסטוריות. אז אם כך דמי גבר, כאילו שואל איך אנחנו יושנים 70 שנה, מהשואה עד עכשיו 70 שנה חלפו. החרוב זה מלשון חורבן, ככה אחד המפרשים מרגישים, חרוב.
והפירות, אוכלים את הפירות, הבני בנים של מי שנטע אותם. זאת אומרת, אנחנו היום יכולים לומר שהשואה הצילה אותנו. איך אחד אמר, ניצול שואה, אני חריף ביותר אמר, אלמלא השואה אומר לא היה נשאר יהודי מאמין היום בעולם. זה שווה מה שהוא אומר, ניצול שואה אחד אמר. אלמלא השואה לא היה יהודי מאמין אחד בעולם. מספר כמה גרוע היה המצב שלעגו לכל בחור ישיבה. היה בושה לצאת לרחוב בבחור ישיבה. לא יכול היה לצאת לרחוב ברוב בושה. וכל מה שעסקו אז זה רק לעקור את היהדות ואת האלוקים. אז אני אומר, מה זה החמורים? כתוב יששכר חמור גרם. כל עולם התורה זה חמורים. חמורים חמורים כתוב שם, אדרים אדרים. היום אף פעם לא היה כל כך הרבה ישיבות כמו הדור שלנו. אז זו תוצאה. גם הקדוש ברוך הוא עשה נס מיוחד בשואה להציל את עולם התורה. דרך וילנה, אני לא אכנס כעת בסיפור של הנס, אז זה אני מספר את דברים בחנוכה. אני אומר, כמו שבחנוכה נשאר פר שמן שממנו הוא אר, בשמונה ימים, כך הקדוש ברוך הוא שמר על מרביצי התורה, קבוצה קטנה של מרביצי התורה, שמזה העיר את כל העולם התורני היום. אז בואו נתחיל כעת עם זה יום עצמאות. את הבעיה של יום עצמאות. אני טוען ככה, שיש דבר מעניין. בהתחלה הייתה שמחה אמיתית. כשקמה המדינה, אני הייתי באותו יום, באותו לילה יותר נכון, כשהודיעו שמדינת ישראל הוחלטה באו"ם, קמנו מהשינה, אני כבר ישנתי, העירו אותנו, דפקו על הדלתות והעירו אותנו. יצאנו לרחובות לרקוד. ואז היה לזה סיבה אמיתית לשמוח. אני אתן לכם את המשל שלי על המציאות הזאת. אספר לכם סיפור כביכול, ותבינו איך נבין. אדם היה במצב קשה מאוד, התפלל לקדוש ברוך הוא שיגאל אותו מהמצב הכלכלי שלו הקשה ביותר. הוא נרדם, וחולם שהוא יקבל פרס, שהקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה שלו, ומחר שיקנה כרטיס הגרלה, הוא יזכה בהגרלה. הוא הלך לביתן מפעל הפיס, הגישו לו כרטיס, ולא מצא חן בעיניו, הוא ביקש כרטיס אחר, קיבל את הכרטיס, וזכה בהגרלה, 50,000 שקל, והיה מאושר עד השמיים. הוא הסתובב עם השמחה הגדולה, וסיפר לכולם, זכיתי 50,000 שקל, גילרתי את הכרטיס. לאחר כמה זמן נודע לו שכרטיס שהוא החזיר זכה ב5 מיליון את הפרס הגדול. מה קורה לשמחה הזאת? מה קורה לשמחה של 50,000 שקל? מה? היא הופכת להיות בצער, נכון? למה החזרתי את הכרטיס? מדינת ישראל בתו שלכת לפי המקובלים מייצף לבר משיח. אנחנו שמחנו במדינה כי היה צריך את זה, בגלל השואה, שזה ישבר את הרוח של העם. המיסיון יצא לזה באמריקה במיוחד, הם באו לאמריקאים, אמרו להם, אתם רואים, הקדוש ברוך הוא עזב אתכם, אפילו אתם צריכים להתנצל. המדינה עצרה את זה. זה היה 50,000 שקל, אבל אחר כך נודע לנו שהפסדנו את המשיח. המשיח היה צריך לבוא באותו זמן. כך כתוב במקובלים אומרים. למה הם אמרו את זה קודם? תשח"ח זה בדיוק ההפסק זמן בין דוד המלך למשיח, כמו בין אדם הראשון לדוד. דוד המלך היה בדיוק באמצע. אדם ראשון למי? דוד המלך. אדם, המילה אדם, זה א' ד' מהם. א' זה אדם הראשון, דוד זה דוד המלך, מהם. אני אראה לך גם דבר מעניין. לדעתי זה מאוד מעניין. הבריטים שבגדו בנו, מה שבר אותם? השואה. אחד מהדברים זה היה השואה, שלא נתנו לעלות לארץ, לפליטי השואה, והקדוש ברוך הוא עשה גם דבר מעניין, שנשים לב לזה. אוניית אקסודוס, זה היה המכה בפטיש. אתה מכיר את הסיפור? זה סרט. מה?
בקסוד, הם כתבו יציאת אירופה תש"ז, מה זה אקסודוס? יציאת מצרים. זה היה אונייה של פליטי שואה שהחזיר אותם בגרמניה, וזה עשה סערה בעולם. כאילו השואה, הקדוש ברוך הוא אומר, השואה שבה אותו. היה עוד דבר, מלון המלך דוד, שני דברים מרכזיים ששברו את אנגליה. זה הפיצוץ במלון המלך דוד ואוניית אקסודוס. יציאת מצרים והמלך דוד. בסדר? זה מסודר לך? ברור. אבל מעניין, זה אוניית השואה דווקא. זה שבר אותם. הקדוש ברוך הוא רצה להראות שהשואה הזו היא חלק מהשביא אותנו לארץ. אז אני, זה ההסבר שלי על מה שקרה. השמחה שלנו הייתה אמיתית. אמרנו הלל, אתה יודע שאמרו הלל. כולם. כמעט כולם אמרו הלל בהתחלה. זה היה 50 אלף שקל שמצאנו. אחר כך עזבנו את זה, למה? נודע לנו ש... לא שיודעים בהכרה את כל הדברים האלה, התת מודע של האדם, חז"ל אומרים, אם הוא לא רואה, הנשמה רואה. לכן אני אומר, מה שעזבנו אחר כך את כל השמחה ואת כל הזה, ואני אקריא לכם מה שכתוב, בן גוריון עצמו הרגיש בזה, אתה יודע מה שבן גוריון אמר? שיום עצמאות לא יהיה חג עד שלא יתבשו שתיים בין מאה שערים. ואני טוען, יש לי ראייה חזקה. יום עצמאות זה נייד, השנה ברוך השם מקדימים אותו בגלל חילול שבת. את פסח לא, זה לא מזיזים. כשתשעה באב חל בשבת ומזיזים אותו, מה אמר רבי? נזרוק אותו לגמרי. באותו שנה רבי רצה לבטל את זה. אמר זה כבר לא תשעה באב. הגמרא במסכת מגילה אומרת שרבי רצה לבטל את התשעה באב. אומרים מלטוס לא שם, אומר, מה פתאום לבטל את תשעה באב? אומר, באותו שנה זה כבר לא תשעה באב, לדחות אותו. חג שנייד זה לא חג. זה טקסים, זה חיצוני. ואני אקריא לכם אחר כך אולי מה שכותב שרגאי, היה ראש, סגן ראש עיריית ירושלים מטעם המפד"ל, אז הוא מסתכל, הוא טוען, הוא מספר שם, זה היה בשנת ה-20 למדינה, שאנשים לא רוצים לצאת מבית הכנסת כי הם מרגישים ש... חסר משהו, הם לא יודעים מה חסר. מנסים לחפש מה חסר, אני אומר מה חסר, הפסדנו את המשיח. אני חושב שאני יודע גם למה הפסדנו את המשיח. אתם רוצים לשמוע למה אני חושב שהפסדנו את המשיח? במגילת העצמאות הם התנגדו שיכניס את שמו של הקדוש ברוך הוא. לא ירשו להכניס את שמו של הקדוש ברוך הוא במגילת העצמאות. איך יכול לבוא משיח בצורה כזאת? זה לא יכול להיות שזה הסיבה, זה לא נראה הגיוני. אני לא הייתי בשמיים, אבל זה לא נראה לך הגיוני. הם דרכו את השם, זה בוודאי. אני חושב שזה מה שמנע את המשיח. וזה גם מה שמנע את המשיח במלחמת ששת הימים. גם בששת הימים היה אותו דבר, היה ניצחון גדול, כולם דיברו על הקדוש ברוך הוא, גם הציונים והחילונים, אפילו השמאל הקיצוני דיבר על הקדוש ברוך הוא. אבל... אחר כך בא ישראל פטר בצהל, זה סגר את העסק. אי אפשר לקבל את פני המשיח אם אנחנו לא קשור לזה הקדוש ברוך הוא. זה דעתי. כי בשני התקרחים האלה הפסדנו את המשיח. החידה אומר שבתפשין כ"ח צריך לבוא המשיח, והמקובלים אומרים בתפשין ח' צריך לבוא המשיח. בשני התאריכים האלה היו תאריכים גדולים, ולא רק זה, גם הגאון מווילנה מציין אותם, זה מה שמעניין, הגאון מווילנה מציין את שני התאריכים האלה. הגאון מווילנה אומר ככה, 20 לספירת העומר זה זמן של גאולה, והזמן של ירושלים, וכבזיין היה, נדמה לי, זה אומר שזה זמן של גאולה, יום לפני שכבשו שיפרו את ירושלים. זאת אומרת, שני הזמנים האלה זמנים של גאולה כבר, ושני מפסדנו. ואני מרגיש שזו הסיבה שהפסדנו אותם, בגלל ששניהם לא שייכנו את זה לקדוש. אמנם במלחמת ששת הימים היה למעשה נשבר טאבו. בצבא כתבו לפני המלחמה את שמו של הקדוש ברוך הוא, ובכנסת אחר כך ביסודת המושב החגיגי התחילו עם פרק תהילים מהלל. היה חידושים, אבל ברגע שלא נמשך זה, עכשיו נגיד ככה. השנה דומה מאוד למה שהיה אז, בתשע"ח. זה היה ערב שבת.
ההכרזה הייתה בערב שבת. מישהו כבר שם לב לזה, ערב שבת, ערב שבת הגדול של ההיסטוריה. אנחנו רואים, הרחמן ידקן מה אנחנו מבקשים תמיד בברכת המזון. יום שכולו שבת, זה היה ביום שישי, אז היה כמו שהשנה, זה היה יום שישי. באותו שנה יש שני דברים חשובים. בליל סדר יש שני שבתות. זה חל בליל שבת, ואמרו חז"ל, אם שמרו ישראל שני שבתות מיד היו נגאלים. ותשעה באב בשנה כזאת לא קיים. דוחים אותו ליום ראשון. וזה מה שאמרנו קודם, שהרבי בשנה שדוחים את תשעה באב אומר אפשר לדחות אותו לגמרי. והחסידים טוענים שזה מסמל שאפשר לגמרי להביא אותו את הגאולה כבר באותו שנה. כי אם דוחים את תשעה באב, הרבי רצה לדחות את תשעה באב, אמר זה כבר לא תשעה באב באותו שנה. אז זה היה בדיוק כמו השנה. שבת פסח, ערב שבת, ביום עצמאות הוכרז, זאת אומרת, בגלל המדינה הוכרזה בערב שבת, ביום שישי, כמו שהשנה, ותשעה באב לא היה תשעה באב באותה שנה. אבל לא זכינו, ואני חושב שהבנתי, אני מאמין שיכול להיות שאני צודק. אני לא יודע, אבל אני חושב שאני צודק, בגלל שבמגילת העצמאות לא רצו להכניס שמו של הקדוש ברוך הוא. אתם זוכרים את הפשרה שעשו את זה. רק אני אמרתי, זה יותר מעניין מה שקרה. הם לא ידעו מה שהם עשו הציונים. צור ישראל, אני אגיד לכם כמה זה מדהים, הכניסו פשרה צור ישראל. אתם מכירים את הסיפור. עשו פשרה, הדתיים אמרו, אנחנו לא חותמים על מגילת העצמאות. אין שמו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא חותמים. אז עשו פשרה, הכניסו צור ישראל, אמרו, אנחנו נפרש את זה ככה, ואמרו. אז שמאי הלווין רצה להגניב את שמו של הקדוש ברוך הוא, ליד החתימה שלו הוא כתב בעזרת השם. אבל מה קרה? מה זה צור ישראל? הם לא יודעים להציין מה שהם עשו. כן, את התפילות הם לא מתפללים, אז הם לא יודעים מה שהם עשו. אנחנו אומרים בבוקר, צור ישראל קום בעזרת ישראל. והמפרש אומר, למה אומרים צור ישראל שמה? בגלל שזה גאולת ישראל העתידה. זה מעניין מה שקרה כאן. והוא מסביר את זה ככה, בגלל שפרקת הרבה זה אומר שחמש האותיות הכפולות זה סימני הגאולה. חף חף מתחיל לך לך. אחר כך מ"מ זה עצמת ממנו. נו נו. פי פי זה פקוד פקדתי במציאה, צדיק צדיק זה גאולת העתיד, לכן יש לנו בסידור צור ישראל, כך הוא כותב. יפה הדבר? עוד יותר מעניין של הספרדים, כי במגילת העצמאות הם לא חתמו. יש רק שטרית אחד שם. אשכנזים חתמו את המגילה. כי אנחנו עדיין, זה התפקיד שלנו. לספרדים היה שואה בספרד, גירוי ספרד, לנו השואה באירופה. כל אחד היה צריך לעבור את הגלגולי המשיח, חבלי משיח שלו. אז הסידור שלנו, יש את זה, להם אין את זה. נשמע אם כך זהו. זה התשומת לב שלי, שאני שמתי לב לדבר הזה. אני חושב שזה ראוי לתשומת לב, וגם עוד דבר חסר להם. אור חדש הציונתאים. גם זה להם מתפיל בסידור שלהם. אם כך זה ברור, כן, הם היו בגלות בבל, זה לא התפקיד שלהם, גלות רומית צריכה להביא את הגאולה, כי אנחנו גלינו, אשכנזים זה גלות רומית. אנחנו גלינו בפעם השנייה יותר, זה הגלות היותר רצינית, גלות אדום. לכן זה התפקיד שלנו היה לעשות את זה. ככה אני שמתי לב, וגם עוד דבר חסר להם בסידור. על המלחמות, אין להם על המלחמות, הם לא יודעים לקדוש ברוך הוא המלחמות, הם כותבים על מלחמות. טוב, זה מה שאני שמתי לב, ואני חושב שזה שווה שנשים לב שיש פה משהו מעניין. אני אומר גם את העובדות, אנחנו הבאנו את הגולה איתנו, הספרדים לא הביאו כלום. מה לא הבאנו? רדין, פונוביץ', סבוטקה, גור, ברסלב, לובביץ', הכל הבאנו. מה הספרדים לא הביאו כלום, הם השאירו את הכל בגולה, הם גמרו את זה. הם גמרו את התפקיד ההיסטורי שלהם בצפת. שם, זה אחרי גירוי ספרד. לא, אני בטוח, זה היה שני חבלי משיח. אחד היה של גירוי ספרד, ואחד היה השואה. זה השערה שלי. אתם לא חייבים לקבל את זה, אבל אני מאמין שיש בזה משהו. כי אני ראיתי, אחרי גירוי ספרד הם הגיעו לצפת,
נתנו לנו את השולחן ערוך ואת הגריזל, וזה היסודות של הגאולה, שם התחילה הגאולה, לזרוח הגאולה. זה היה אחרי חצות הלילה של האלף השישי. ברן יחד כל כוח בבוקר ויריב כל בני אלוקים. ברן, ראשנו בזה היה, ברן כל כוח בבוקר ויריב כל בני אלוקים. אז עכשיו נתחיל ככה. בשנת תש"ח, באייר, ערב שבת קודש וזה עצמאות ישראל, בתרצ"ט, מוצאי שביעית, נפתחה מלחמת העולם השנייה שהביאה את שואת יהודי אירופה. הכרזת המדינה באה אחרי החלטת האומות המאוחדות לתוכנית חלוקת הארץ בין היהודים לבין הערבים. הערבים לא קיבלו את התוכנית ופתחו במלחמה. שמה הוא מלחמת עצמאות. אחרים כינו אותה מלחמת הקוממיות. באותו שנה היה יום ראשון של פסח בשבת. היה זה שתי שבתות ביחד. חזר לימדו אילו שמרו ישראל שתי שבתות מיד רגלים. באותו שעה היו שתי שבתות ביחד, שבת בראשית ושבת פסח. כמו כן, באותו שנה, מה שאמרנו, חל תמיד, אם זה חל בשבת, אז תשעה באב נדחה. שנה כזו, שהוא נדחה, זה סימן שקל יותר לדחות את תשעה באב לגמרי. איך? על ידי הבאת הגאולה ותשובה מעשים טובים. עוד יותר מכל, אותו שנה הייתה לפי המקובלים, שנת המשיח צריכה להיות בגלל הנוטריקה של אדם, מה שאמרנו קודם. וההכרזה הייתה בערב שבת, כאילו ערב שבת הגדול של ההיסטוריה. יום שכולו שבת. עכשיו, אני אנסה להסביר מה אנחנו, את הפסוק, אני התחלתי בפסוק, כתוב, בשום השם משיח ציון אין כחולמים. אנחנו, מה זה כחולמים? שנתקשה להבין את מאורעות ימינו כאדם הישן ורואה בחלום דברים. חז"ל אמרו, אין חלום בלא דברים בטלים. ותוך כך יש חששו שם הדבר. אני טוען, למה חזון איש למשל, ככה מספרים, שהחזון איש אמר שמדינת ישראל אין לה קיום. אתם מכירים את הסיפור הזה? שהחזון איש אמר שמדינת ישראל לא תחזיק מעמד 5 שנים. עברו 5 שנים, תקנו את זה ל-15 שנה. עברו 15 שנה, תקנו את זה ל-50 שנה. למה החזון איש אמר את זה? אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא אמר, אתם חולמים, תחלום גם אתה חזון איש, כולם, לא, אני חושב לא ככה. אספר לכם סיפור, מה שאני חושב ששינה לי את כל המחשבה, שנזכרתי בסיפור שהיה בתף ריש. בתף ריש חיכו כולם למשיח. כל התור נשמע בארצים, וזה זמן של המשיח. ובאמת אז חלו שינויים עצומים, רק מה? לא הבינו שזה הולך לאט לאט, וזה לא פשוט. עלה, לפני התקיעות, עלה הרבי מרוז'ין על הבימה, ונשבע שמשיח לא יבוא. נשבע שמשיח לא יבוא. שאלו אותו מה קרה. אם כולם מחכים למשיח, הוא לא יבוא, יהיה משבר גדול. כך היה גם כן, אצל תלמידי הגר"א, היו תלמידים באו, חשבו שהם יביאו את המשיח, הם הפסיקו להגיד את הבלכה דודי, להרים מהפר, הם חשבו שבזה שהם באו, הם יביאו את המשיח. והתאכזבו, והיו כאלה שהביאו את התם. מי הציל את חב"ד, שהרבי היה חולה בצמח כמה שנים? זה היה חשוב מאוד להציל אותם. תארו לעצמכם שהרבי, שהוא פתאום בעיני משיח, הוא מת, היה משבר גדול מאוד. גם אצל עם ישראל היה משבר כזה בזמן החורבן ביתר. ככה אני חושב שזו הסיבה למה תקנו ברכה רביעית על הרוגי ביתר. אם פעם חשבתם, זה כל כך חשוב שיזכור את זה לעוד נצח נצחים. לא הפריע לכם אף פעם הברכה הרביעית הזאת? אתה מבין מה שאני שואל? יש ברכה מיוחדת של הרוגי ביתר שלא יצליחו. מה, מה, זה כל כך חשוב? מה זה כל כך חשוב? שכל ההיסטוריה צריך לזכור את זה? לא היו ניסים יותר גדולים בהיסטוריה? זה לא מפריע? זה מה, זה מפריע לי, אבל אני מקבל את זה. לא. היה משבר עצום אז, כיוון שהם חשבו שזה משיח. הכוח רב עקיבא, כתוב ברמב״ם, רב עקיבא ורוב חכמי דורו חשבו שזה המשיח. וזה היה משבר נוראי, המשיח נהרג והכל נחרב. כתוב בגדה בחרי אף כל קרן ישראל. וזה המשבר שעלול היה להרוס את היהדות. אז הם אמרו, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא, מצד אחד הם התעללו גם במתים.
קוראים חזל, באותו רגע שהם התעלו במתים, תראה דווקא את החסד של הקדוש ברוך הוא. הם לא יסריכו. אתה רואה שקדוש ברוך הוא נשאר איתנו. אל תאבד את התקווה. אבל המדרש מוסיף, ואין עתיד לחזור עד ימות המשיח. אז אני טוען שמלחמות ישראל זה חלק מן הסימנים של החטא הימים. כתוב, ואין עתיד לחזור עד בן דוד. אנחנו, המלחמות שהשם נתן בידינו, ניצחונות מול האויבים שלנו, זה מראה לנו שאנחנו צריכים לחכות, זו התקופה שצריכים לחכות ממש למשיח יותר מתמיד. עכשיו אתה מבין למה כתוב את זה בסידור? זה ברור לך עכשיו למה צריך לזכור את ביתם? שיהיה תקווה. זה לא בגלל שנציל אותנו מהמשבר שהיה אז. תקנו את זה כדי להציל אותנו מהמשבר. זה יכול להיות חלילה אסון נוראי, חוץ מהאסון בפועל, היה יכול להיות אסון נוסף, אסון השקפתי נורא. כמו שאחרי השואה, הקדוש ברוך הוא נתן את המדינה כדי להציל אותנו מהמיסיון שאז הם ניצלו את המשבר, גם הם אמרו, תראו, תסתכלו על החסד של הקדוש ברוך הוא, באותו מקום שהתעללו בנו, אם היו נותנים אותם מיד לקבור, לא היינו רואים את זה. אז המשבר היה יותר גדול. זה מעניין שבתוך המשבר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התקווה. באותו מקום שהתעללו בנו, שלא נתנו לקבור, באותו מקום ראינו את יד השם. זה עומק הסיפור. באותו מקום, זה לא מעניין, באותו מקום שלא נתנו אפילו לקבור, שם ראינו את החסד, שלא יסריכו. עכשיו זה מובן למה צריך את זה במכת המזון. מה? אני חושב שזכינו להבין את הפשט האמיתי בסיפור ההיסטורי הזה. מה פתאום? זה לא רק זה, זה גם מסביר שעכשיו המלחמות שאנחנו... אני אגיד לך מה זה קרה לי. אני עד היום דיברתי תמיד נגד המילה הגבורה, השואה והגבורה. אמרתי, הגבורה אצלנו תמיד מדברים רק על הגבורה האמיתית. כשאני מנצח את השני זה הסימן ששני יותר חלש ממני, זה לא גבורה. איפה הגבורה? כשאני הגיבור. איזה גיבור הכובש את יצרו. זה גבורה אמיתית. מה שאני מנצח את השני זה כלום, הוא יותר חלש ממני, זה לא גבורה. אבל עכשיו אני שמתי לב, אני יודע למה אני שמתי לב, כי יש לי תלמידים רוסים. אני מלמד הרבה קבוצה של רוסים כל הזמן. וזה הציל אותם, מלחמת ששת הימים. הכבוד שישראל זכתה, שניצחה את הערבים ואת רוסיה, כי הם ראו בזה ניצחון נגד רוסיה, כי הנשק היה רוסי וגם כל האסטרטגיה והמדריכים היו רוסים, הם ראו בזה ניצחון לא רק נגד הערבים אלא גם נגד רוסיה. זה יחזיר אותם הביתה. וזה הפשט. לכן חשוב גם הכבוד של עם ישראל. לכן המלחמות גם כן חלק מהמשיח. הגמרא אומרת, מלחמות התחלת זה גם כן התחלת דגולה. שאלתי את עצמי, למה מלחמות זה התחלת דגולה? הנה, אני הבנתי את זה. הרוסים חזרו הביתה בגלל המלחמות שלנו. יהודי רוסיה הסבירו לי, רק בגלל שזה נתן להם את ההרגשה של הכבוד שם ישראל עוד קיים. הלאה. עכשיו, אז לכן אני טוען שיכול להיות שהחזון איש שאומר שמדינת ישראל לא תהיה, הוא התכוון כמו שעם ישראל ברוז'ין. הוא פחד, כי לא ידעו עם מה זה יצא. כי באופן טבעי לא היה לה שום סיכוי להרביק מהם. איך אמר, שאלו אחד המומחים, שכחתי, נדמה לי זה היה מרגנטאו, אחרי מלחמת יום כיפור, שאלו אותו מה הסיכוי שמדינת ישראל התקיים, הוא אומר, אין לה שום סיכוי, אבל אף פעם לא היה לה. היא חיה רק בנס, אז אותו נס, והיא יכולה להמשיך גם הלאה. לכן אני חושב שחזון איש אמר, ככה אני הבנתי עכשיו. היה לי כאן קושייה, למה התפרסם בשם החזון איש דבר שלא מוטעה? אחרי שנזכרתי בסיפור של ישראל מרוז'ין, הבנתי טוב מאוד, הוא פחד מזה. שמע זה לא יהיה מה שחושבים, כי אנחנו תלוי בזכויות. יכולים להפסיד את זה אולי, חלילה. אז הוא רצה להרגיע אותנו, שזה לא זה המשיח. הוא גם אמר יותר חריף. המשיח לא יקבל את, לא מידי הציונים המשיח יקבל את ארץ ישראל. הכל הוא פחד, אני חושב שהכל היה... כמו שרבי ישראל מרוז'ין נשבע באותו שנה, שאלו אותו,
מה אתה עושה עם השכם? הוא אומר, אני רק אשמח, מה אני, אני, אבל אני פוחד שאנשים ישברו, לכן אני נשבעתי שלא יהיה. אני לא ידעתי שמשיח יבוא ויבוא, אמרו, זה היה פיקוח נפש, הייתי צריך לעשות את זה כדי שלא ייכנסו לדיכאון אם חלילה זה יקרוס. כך אני מבין היום, זה רק השנה כך הבנתי את זה, תמיד היה לי קושייה, איך אנחנו לא שמנו לב שהכל נבנה יותר ויותר ברוך השם כל הזמן. איך אפשר להגיד דברים כאלה, אבל אני מבין טוב מאוד, כי אז זה היה אוויר, ממש, לא היה שום סיכוי. אמריקה התחרתה, אתה זוכר, לא יודע, אתה מכיר את ההיסטוריה. אחרי שטרומן הכיר במדינת ישראל, הוא התחרט. אמרו לו, עשית שטות גדולה. כי אתה הפסדת את הערבים וישראל לא תחזיק מעמד רגע. מכיר את העובדה הזאת? בוודאי, זו טענה, כן. היה טענה גדולה נגד טרומן. והקדוש ברוך הוא רחם עלינו באמת נשאר קיים. לכן אני חושב שחזון איש אמר, אם זה אמר, אני לא יודע, כל פעמים מה שנאמר בשם החזון, זה היה חשוב מאוד. שאם חלילה זה לא היה מתקיים, אז שלא יהיה משבר חדש לעם ישראל. אז כמו רב ישראל מרוז'ין, ככה אני מתרגם את הסיפור. האמת היא שפעם ראשונה בחיים שאני ככה הגעתי למסקנה, שזה מה שהיה, הסיפור הזה, תמיד היה לי קושייה על הסיפור הזה. לא סיפור, לא בסיפור שלא לא אמיתי. אבל אחרי שנזכרתי בביסוי מרוז'ין, הבנתי שאולי, אני התלבטתי, האם הוא אמר תמיד משמיים הסתירו ממני. הוא אמר, שאלו אותו איך להסביר את השואה. גם שם הוא לא רוצה להגיד. הוא אמר, משמיים הסתירו לנו את השואה. אולי הוא גם פחד להגיד שהשואה הזו יביא את המדינה. אז זה עוד פעם יכול להביא משבר. אז זה הוא גם התחמק. הוא התחמק מלענות על השואה ועל המדינה, הוא אמר, זאת אומרת, לפחות מיוחס לו, שהוא אמר מאוד חריף, שזה כלום. למה? כמו רבי ישראל מרוז'ין. זה היה מאוד חכם. עכשיו אני מבין כמה זה חכם היה. אז, מי שזוכר את העובדות, הצעירים לא מבינים מה שאנחנו אומרים, אבל אנחנו זוכרים אותם. אני לא יודע כמה באמריקה ידעתם מה שכאן נעשה. ניס? מה? לא, ידעתם כמה סיכוי חלש שזה יתקיים. כשערב מלחמת ששת הימים היה ספר בדיחות אשכול, זה אתם לא יודעים באמריקה. אתה מכיר את הספר? הנושא האחרון בלוד, אל תשכח לכבות את החשמל. היה כזה איוש מהמדינה. הנושא האחרון בלוד, אל תשכח לכבות את החשמל. לכן כנראה היה צריך להמעיט את הערך של הדברים הללו. אבל היום אנחנו צריכים לדעת את הקדוש ברוך הוא, אין לך מקום שיש כל כך הרבה תורה כמו ארץ ישראל. אין כל מקום שחזרה בתשובה כמו כאן. היום צריכים יותר לדעת את הקדוש ברוך הוא על המציאות הזאת, שאנחנו יש לנו שלטון יהודי בארץ ישראל. ופה אני אגיד שני דברים. איפה הראיה שלי? יש בתנ"ך סיפור. ירבן בן יואש, ירבן השני, כתוב בתנ"ך שזכה להחזיר את ארץ ישראל. הוא היה רשע, כתוב, חריף מאוד נגדו בתנ"ך. שהוא לא היה רשע, לא עשה מכל חטאות ירבן, אבל בכל זאת, הקדוש ברוך הוא רחם עלינו, רק צריך אתה להחזיר אותנו, לתת לנו קצת קיום. לכן זה לא ראיה אם רשעים עשו את זה, זה לא... לעומת זאת, היה ככה, הרשות לב אברהם, יהודי באמריקה, אני שכחתי את השם המלא שלו, רב אברום, רב בארצות הברית, כתב ספר תשובות, כיוון שהתשובה הזאת הייתה מרכזית, לקח שני הסכמות. אחד מרב ישראל מוולץ היה רייבה של בודפסט, והיה תלמיד חכם גדול, ואחד חתנו של הרב אורבר בקמניץ, הרב אברום. אם אתם הכרתם אותו כל כך באמריקה, הוא היה יותר שייך לחוגים הישיבתיים. שניהם נתנו לו הסכמה למאמר, שם הוא כותב ככה, מי אמר לך שזה יהיה? הוא כותב על יום עצמאות. אי אפשר לשמוח ואי אפשר להתאבל. למה? הוא אומר, אלה שאת חושבים שזה התחלת דיגולה, מי אמר לך? אלה שאומרים שזה מעשה שטן, מי אמר לך? אתה יודע, כל אחד יכול לטעון טענות הגיוניות. נכון. אז הוא אומר, מה תעשה? שב ואל תעשה, רק תתפלל לכדור ברוך הוא שזה יהיה לטובה. זה היה למעשה הקו שלנו, שבל תעשה,
אתה לא יודע מי, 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 מי נתן לך את היכולת להחליט. הוא אומר, זה הפשט שהלמד לשונך לומר איני יודע. מה זה ללמוד להגיד אני יודע? לא יודע זה לא יודע. זאת לא צריך ללמוד בגלל לא לדעת. לא, יש לפעמים שצריך ללמוד לא לדעת. מה הכוונה? אתה מסתכל בכל השאלות, בכל הצדדים, ואתה מחליט שאתה לא יכול לקבוע מה צודק. לכן הוא אומר, למד לשונך, לפעמים יש ללמוד ולהגיד שאתה לא יודע. זה הוא אומר על המדינה. הוא אומר גם על השואה ככה וגם על המדינה. אני היום לא מסכים איתו, לא על השואה ולא על המדינה. השואה הצילה אותנו, כמו שאותו אדם שאמר, אני יודע גם אני שאלתי את הקרובים שלי. אני הייתי כאן ברוך השם ולא באירופה, אבל שאלתי את הקרובים שיהיו באירופה בשואה. אם לא הייתה שואה, אז בטוח שהייתם משלם יהודים, אמרו לי בוודאי שלא. בכלל לא היה ביטחון שישארו יהודים. מה שחזרו לארץ זה, גם יותר מזה, אני יודע מה זה אמריקה, אני הייתי באמריקה ללחם. ראיתי שם ברוך השם פריחה. מה הכוח של הפריחה? יש לי בשכונה, אני גר בשכונה, אני שומע כמעט כל היום רק אנגלית. זה הציל את אמריקה, שהם באים פה ללמוד, ואחרי כמה שנים חוזרים לאמריקה, ומביאים איתם את הקדושה של ארץ ישראל. אתה מסכים איתי שזה הציל את אמריקה? אתה אמריקאי, אתה יודע. לא יכול להיות, אני גם כן לא יודע. בוודאי. תעשה חשבון, אם היית נשאר באמריקה, היית נשאר, הילדים שלך היו כל כך בטוחים ש... יש תנועה, יש תעתידים. אז הכל בא מכוח ארץ ישראל. אני אגיד לך למה, אני לימדתי לפני 40, כמעט מיד אחרי ששת הימים, בישיבת איטרי, יחד עם קרן, היה שתי ישיבות, קרן ביאב ואיטרי. שם לימד את הנוער האמריקאי, הריקנים יותר. שהם באו לארץ, ושם לדעתי נבנה אמריקה. ואחרי ששת הימים שבאו ללמוד בארץ. אז המחבר אומר ככה, אז הוא דיבר נגד שני הקיצוניים, נגד האינטרוקרטה ונגד המזרחי. הוא אומר, אתה אומר שזה התחלת הגדולה, מי אמר לך? אתה אומר שזה התבסס אתן, מי אמר לך? כך הוא אומר שזה, וזו הגישה הייתה שלנו. הוא אומר, אנחנו צריכים להתפלל, רב רובי גם כותב ככה, בערך. הוא כותב, לדעת המחבר, אני אקרא לכם את הלשון של רב רובי, לדעת המחבר, אין רשות לשום אדם להצביע על קורות הזמן ולקבוע זאת התחלת הגאולה, זאת מלחמת גוג ומגוג וכו', אלא אם כן הוא נביא או ברוח הקודש. כך הוא טוען רב רובי. ומסתבר, לכן אני טוען שיש לנו תפילה מיוחדת, תרזן עינינו בשמחה לציון, אז התפילה לא רק שנהיה באותו זמן, אלא גם שנזכה להבין את שהקדוש ברוך הוא חוזר לציון. וזה, תפתח לנו את עיניים שלא נהיה חולמים. ככה אני לומד את הברכה, שזה לא רק שנזכה להיות באותו זמן, שנראה את ה... כתוב, עין ועין יראו בשוב השם ציון. בשבת, מה אנחנו אומרים? אחרי שמוצאים ספר תורה, אנחנו אומרים שם, תן לי רגע את הסידור, אני אקרא לכם את הלשון. תן לי רגע את הסידור, אני אראה לכם את הלשון. אני חושב שזה, אולי זה הכוונה. אנחנו יושנים, זה מה שאמר חוני המעגל, איך אפשר לישון 70 שנה? כן, הקדוש ברוך הוא אמר לה, אפשר, אפשר. אנחנו ישנו 70 שנה, לא מבינים מה שקורה כאן. תראו את הלשון, מה שכתוב פה. הלשון בהרצאת ספר התורה. ונראהו עין בעין בשובנו לבב. זה אנחנו מתפללים, שנזכה לראות את זה. אני מתכוון לא רק שנהיה באותו זמן, אלא שנראה את זה. כי החפץ חיים אמר, לא רוצה את זה, החפץ חיים אמר, כמו מן במדבר, היו בכל הטעמים. איזה טעם היה למן במדבר למי ששם בפה ובלי לחשוב. מה לא ירגיש כלום. ככה יהיה בזמן המשיח, מי שלא יתבלל לא יבין. גם את כל התהליכים ההיסטוריים שקורים היום, וכמו חפץ חיים שאמר, מי שלא מתבלל לא רואה. מה שאני אומר לכם, אני קצת בלב כבד אומר את זה, כי אני מרגיש כאילו אני אוף מאוזר, מדבר על דברים כאלה. חברים שלי לא, אפילו אולי לא מבינים מה שאני אגיד להם. תראה, ונראהו מה כתוב פה, ונראהו עין בעין בשוב הלבב, ככתוב, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. ונאמר ונגלה כבוד השם מאור כל בשר אדם כפי השם דיבר. וגם כדאי שנשים לב עוד נקודה, שזה כדאי לשים לב לנקודה הזאת. כתוב,
ב-18, בקדושה של מוסר. עוד פעם. הוא ישמענו ברחמנו שנית לעיני כל חי. איזה מדינה הכי הרבה מדובר בתקשורת העולמית היום? ישראל ואמריקה. יש בתקשורת העולמית יותר? יש עכשיו פוטין בגלל שהוא עם רוסיה. אבל בדרך כלל, על מי מדברים כל הזמן? למה הבעיה הפלסטינאית היא בראש כל הדברים? כתוב, כי לעיני כל חי, כל העולם צריך להיות, העיניים של כל העולם צריך להיות מוסבות לבעיה הפלסטינאית בישראל. לעיני כל חי, כתוב פה לעיני כל חי, שיראו את זה. זה לא מסביר לנו מה זה לעיני כל חי? יותר מזה, אני אפילו מצאתי גימטריה מאוד מדהימה. החבר של כל החפצחיים אמר, החפצחיים כן דיבר. אמר שמלחמת העולם הראשונה זה גוג ומגוג הראשון, מלחמת העולם השנייה זה גוג ומגוג השני. אמר פורש. וזה הביא את, זה הביא את בלפור וזה הביא את המנדט. ואחר כך את המדינה. ואני אפילו מצאתי גימטריה מעניינת. כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, שרציתי אותך מאור כסדים, מה זה, חז"ל לימדו אותנו, מה זה שם המרכזים, שאברהם אבינו שלח לכבשן האש, כאילו הקדוש ברוך אומר לו, בזכות שמסרת הנפש, על אמונתי, אתה תבוא לקבל את ארץ ישראל. אולי אני אקרא לכם את זה פסוק בפנים, אז יהיה לזה יותר משמעות. היה בברית, לפני ברית בין הבתרים, כדאי שנשים לב לזה. כתוב כך, ויאמר אליו, אני השם אשר אותיך מארץ מצרים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה, מאור כזיב לרשתה, כאילו יש קשר לכבשן האש. הגימטריה מאור כזיב זה 620, בדיוק כמו הגימטריה השואה באירופה. תגיד שזה משמעותי או לא משמעותי, אני זה משמעותי. בדיוק. במילים מאור כסדים, שחז"ל אומרים שזה הכוונה כבשן האש שאברהם אבינו הושלך לתוכו, זה בדיוק אותו גימטריה כמו השואה באירופה. זה 620 וזה 620. 620? וזה 620. וגם 600... אני לא מבין מתי זה. מאור כסדים המילים. לא, המילים בגימטריה. מאור כסדים זה 620 והשואה באירופה זה 620. שניהם 620. וגם 620, אם אתה שם לב למספר, זה מספר האותיות של עשרת הדיברות. 620 יש בעשרת הדיברות. תנאי מצוות בשבע דרבנן. זה מה שאני מצאתי כאן, בצורת הקשר. טוב, זה מה ש... אני חושב שדיברנו קצת, כבר, אולי שפכנו קצת אור יותר על ה... מה שמתרחש. אחרי שכיוון שזה 70 שנה ישבנו, אני רוצה לפתוח את העיניים עכשיו, לקום, להתעורר, לראות את הדברים הגדולים שקורים בתקופה שלנו. עוד לא הספקנו להרבה, אבל אני מקווה, כפתיח זה אומר משהו. הבנתם קצת יותר היום את החיים? צריך להתעורר, אנחנו יושנים, אנחנו לא מבינים מה שקדוש ברוך עשה פה. אני לא יודע אם יש לי משהו, תקופה יותר דרמטית מה שאנחנו עברנו בחיים. לא, מה? זה תקופה מאוד... הכי דרמטית בהיסטוריה שלנו, שואה מצד אחד, מדינה מצד שני. יש משהו יותר דרמטי? מעמד הר סיני היה יותר דרמטי, חוץ מזה אני לא חושב שהיה משהו יותר דרמטי. אפילו יציאת מצרים פחות מזה. אני חושב שיציאת מצרים היה פחות מזה. כי משואה כזאת, לבוא לארץ ישראל, לראות את העולם התורה בבנה, אני זוכר יותר טוב מכם, כשאני הייתי כאן לפני יותר מ-70 שנה, אני זוכר כאן את ארץ ישראל כמדבר. ממש כמדבר. בילדותי עוד היה כאן מדבר הכל. אני רואה את הגן עדן היום, אז אני יודע כמה זה דרמטי מה שקורה כאן. אני מדבר גם ברוחניות, לא רק בגשמיות.
כלום לא היה דתי, מבחינה דתית. סיפר לי בגד, יוסף בגד, אני זוכר מה שהיה אצלי, אני באתי לישיבה, שאל אותי מישהו לכמה זמן באת, אמרתי לו עד הצבא, כל כך הרבה זמן, 3 שנים באת ללמוד, זה היה חידוש, שאני באתי ללמוד 3 שנים בישיבה. הוא סיפר יותר מעניין, ששם בחברון, בישיבת חברון היו נותנים כסף לבחורים לבוא ללמוד. יום אחד נתנו לבחור חלש תוספת. הוא שאל, למה נתנו לי תוספת? על מה, פתאום אני החלש לקנות? שמענו שהכרטיסים בקולנוע התייקרו. עד כדי כך היה צריך להשאיר את הבחורים. כך הוא סיפר לי. אני לא הייתי שם, אבל אני לא נבהל מהסיפור הזה. אני יודע שכך היה המצב. המצב היה גרוע מאוד.